יפה. של תרנגולות. נכון. הדבר הזה מהברזל הגבוה, זה אמרת פה פעם, פה בבית הזה. וכאן אוכלים את כל התרנגולות כמו אייל. ופה היו מכניסים את כל המרכיבים שמהם מכינים את האוכל. בתוך המבנה הזה היה מין מערכת שמערבבת את הכל ביחד. מה התרנגולות אוהבות לאכול, לדעתכם? גרעינים, מצוין. זרעים, מצוין, גרעינים, זרעים, תירס, גרעינים של תירס. מערבבים את הכל ביחד. סומסום גם טוב. ואז בעצם הופכים את זה לסוג של מיץ? לא, פשוט הם אוהבים לאכול את זה שזה יבש. אז פה היו מכינים את זה. ואתם רואים את הצינור הארוך הזה כאן? מה לדעתכם הצינור הזה? זה היה מוציא יפה מאוד, אתה נבון. משם יוצא כל האוכל, היה מגיע טרקטור עם עגלה כזאת, וזה היה שופך את זה לתוך העגלה, עם זה היו נוסעים לכל הלולים, וכשהתרנגולות כבר היו שומעות את האוטו הזה מגיע, הם היו מתחילות לקרקר. בטח. זו תמונה אחת.